שמי פרופסור מיטל רכס ואני חוקרת במכון לכימיה באוניברסיטה העברית. שמי מירב אחיסר ואני פרופסור לחקר המוח ופסיכולוגיה באוניברסיטה העברית. קוראים לי אורית גפן, אני בתוכנית מורים חוקרים, אני חוקרת במכון לפיזיקה באוניברסיטה העברית ומורה לפיזיקה באור תורה בנות. המאמר שלי בפרונטירס עוסק בפיתוח חומרים שמונעים מצמדות חיידקים ובעצם מצמדות יצירת ביופילים. אנחנו במעבדה עוסקים בתהליכי למידה. במאמר בפרונטירס אנחנו מנסים להסביר דיסלקסיה כתוצאה מדינמיקה לא אופיינית של תהליכי למידה שלא ספציפיים לשפה. אני חוקרת בתחום שנקרא פיזיקה ביולוגית, והמאמר שפרסמנו בפרונטירס מדבר על אסטרטגיות שונות שבהם חיידקים שורדים טיפול אנטיביוטי. אישה שהשפיעה עליי זו אמא שלי, שהיא פרופסור בדימוס. הראשונה זאת אמא שלי. יש לה דוקטורט בכימיה, בתור ילדה הייתי מגיעה אליה למעבדה לפעמים, ואחר כך היא הפכה למורה והייתה המורה שלי לפיזיקה. והשנייה זאת פרופסור נתלי בלבן, שהייתה המנחה שלי בדוקטורט, ועד היום יש לי את הזכות לעבוד איתה במעבדה, והיא חוקרת גדולה ובן אדם מדהים. אין לי דמות מודל אחת, אין לי דמות של גבר ואין לי דמות של אישה. אולי זה מורכב מאוסף של דמויות שליוו אותי במהלך הקריירה. מה שאני אוהבת מהעבודה שלי זה שהיא מאוד מגוונת ויש בה הרבה בחירה. אני אוהבת את זה שכל יום אתה מגיע למעבדה ומגלה דברים חדשים וכל יום יש הפתעות. לראות את הדברים שחשבתי שיעבדו באמת עובדים. אני אוהבת להסתכל על דף מאוד גדול של נתונים שנראים בלגן ולמצוא הסבר מאחד. המסר שלי לקורות של פרונטירס הוא לעשות מה שאתם אוהבות. אם אתם אוהבות את המדע, אם אתם אוהבות את המחקר, לעסוק בזה. תלכו עם הבטן, מה שמעניין אתכם, go for it. אל תפסיקו להסתקרן ואל תפסיקו לשאול שאלות. וגם אם יש שאלה שאף אחד לא יודע לענות עליה את התשובות, אולי זה יצא בסוף הדבר הכי מעניין.